תודה לעינת המדריכה. הייתה לנו חוויה מאוד מעניינת היום, מאוד מרגשת. המדריכה היא פשוט סוחפת באנרגיות שלה, בחומר שהיא מעבירה אלינו. אני הרגשתי, ואני בטוחה שגם כל הקבוצה הרגישה, שפשוט קיבלנו המון מסר. אני גם, זה לא רק לעבודה, אלא גם בחיים הפרטיים. היה ממש עוצמה ואנרגיה מאוד חיובית. אני חושבת שאני אמליץ גם לחברים שלי. והכי חשוב, שלקחתי לעצמי כמה טיפים. אני ממש ממש נהניתי היום. ואפילו בסוף היום היה לנו מאוד קשה אפילו להיפרד. הייתה אנרגיה חיובית, הייתה מדריכה שהצליחה לסחוף אותנו, ולחשוב שאחרי ארוחת צהריים היינו כולנו ערניים וכל כך קשובים, היה ממש תענוג. אם תהיינה הרצאות נוספות, אני חושבת שאני אהיה הראשונה שיבוא ועוד יסחוף אחרי עוד הרבה אחרים.